ישיבת כל תורה קיימת 66 שנה. כיום היא לב ליבה של השכונה הירושלמית החיננית בית וגן. קולות התורה והתפילה בוקעים מבין כתליה יומם ולילה, והם המחשה להחייאת והצלת התורה מתהום הנשייה, אשר המאורעות ההיסטוריים הנוראים בחצי העשור האחרון של יהדות אירופה אימו להטביע אותה בו. ישיבת כל תורה היא בית למאות תלמידים, שהרכבם ומספרם משתנים ומתחדשים משנה לשנה. קשר חזק קיים בין כל תורה לבין תלמידיה, למעשה רואים זאת במשך כל 66 שנות קיומה. החזון של הקמת ישיבת כל תורה נולד סמוך לליל הבדולח, קריסטלנחט, ערב מלחמת העולם השנייה, בתחילת חורבן יהדות אירופה. ישיבה חדשה קמה מן האפר, שעה שהנאצים השליחו ספרי תורה למשרפות. בימים ההם הגה את הרעיון הרב יחיאל שלזינגר, תלמיד ישיבות פוניבז', גלנטה, סלובודקה ומיר, דיין וראש מטיבתה בקהילת קודש פרנקפורט על נהר מיין, וזאת לאחר שברח ממעצר הגסטאפו. אז יצא הרב שלזינגר למסע רב תלאות שערך חודשים, עד שלבסוף עלה ארצה וזכה להגשמת חלומו, החלום להקים ישיבה שתשקם את הנשמה היהודית השבורה מהאסון שעבר על כלל ישראל בחורבן יהדות אירופה. כל כך מלומד, אבל כל כך בן אדם, כל כך ענן, כל כך גדול וכל כך פייק. אין הרבה כאלה, ולב טוב. באורח פלא עלה גם הרב ברוך קונשטט, ידידו הטוב של רבי יחיאל, לארץ ישראל, ועשה את דרכו לירושלים. הרב קונשטט, תלמיד ישיבת פרסבורג, שימש דיין בקהילת קודש פולדה, וניצל ממחנה המוות בוכנוולד, שבו סבל סבל נורא. כשנזדמנו שניהם יחד בירושלים, מצאו שחלום משותף להם, הקמת ישיבה. וכך נוסדה ישיבת כל תורה בקיץ תרצ"ט, על ידי שני אנשי חזון, שניצלו בנס מן התופת הנורא. הישיבה התחילה עם 12 תלמידים. חדר האוכל בביתו של רבי יחיאל הפך דו-תכליתי ושימש גם בית מדרש. התלמידים למדו בבתי הרמים ואכלו ארוחות בבתים של תושבים נדיבים מהשכונה. התלמידים הראשונים היו פליטים מגרמניה, שרידי החורבן וההרס. תוך זמן קצר נתוספו עליהם עוד תלמידים מאיטליה, מספרד ומצרפת, וכן תלמידים מזרמים דתיים שבארץ ישראל. מיד עם היווסדה חידשה ישיבת כל תורה חידוש משלה. כראשונה בין הישיבות הכירה בכך שכדי ללמד תורה לתלמידים בני רקע גיאוגרפי שונה, יש צורך בשפה אחת משותפת שכולם יבינו, וכך הייתה לישיבה הראשונה שבה למדו בלשון הקודש. להנהגת חידוש זה הלכה למעשה, על מנת ליצור מקום תורה משותף לכלל ישראל, נתקבלה רשות מיוחדת מהרב דושינסקי, רבם ומנהיגם של החוגים החרדיים בארץ ישראל. אפיון משל עצמו. אבי זצ"ל היה תלמיד של הרב דושינסקי, שאל אותו את כל דבר, והיו קשורים לעדה החרדית, מבחינה פורמלית, מבחינת, באמת היו קשורים להם, אבל זה היה מוסד בפני עצמו. ישיבת כל תורה הוסיפה לצמוח, ונכנסה למשכנה הקבוע בשכונת בית וגן שבירושלים. האמצעים להקמת הבניין נתרמו על ידי הנדיבים מקס וגוסטב שטרן. הישיבה נודעה לשם ולתהילה בקליטת תלמידים מכל המעמדות ומכל קצות תבל, ונמנתה מהר עם מרכזי התורה החשובים בארץ ובעולם. החינוך להוקרת חיי תורה והמחויבות ללימודה גידלו דור שלם של ראשי ישיבות, אך גם הרבה אנשי מעשה שחייהם מוקדשים לחיי תורה יצאו מבתי מדרשותיה של הישיבה. עם הסתלקותו בדמי ימיו של ראש הישיבה הרב יחיאל שלזינגר בגיל 51 בשנת תש"ט 1949, ירד אבל כבד על הישיבה ועל כל הציבור היהודי. הרב שלמה זלמן אוירבך נקרא למלא מקומו של רבי יחיאל כראש הישיבה. הרב שלמה זלמן אוירבך, יחד עם הרב ברוך קונשטט, שוב הצליחו להגדיל את מספר התלמידים. בתוך זמן קצר הגיע בניין הישיבה בבית וגן לתפוסה מלאה.
במשך הזמן נתפרסם הרב שלמה זלמן אוירבך כגדול הדור, מן הבולטים בפוסקי ההלכה של ימינו בארץ ישראל ובגולה. ובכן, תכלית הלימודים בישיבת כל תורה אינה מסירת קורסים בעלמא, אלא ייעוד הישיבה הוא להקנות לכל תלמיד את היכולת להמשיך בצאתו לעולם, ללמוד ולחבב חיי תורה. But our aim is to give the tools for every pupil, no matter what he does in life, for whatever field he goes into. If he goes into business, if he becomes a lawyer or a doctor, he needs to know moral ethics. He needs to know how to act with his friends. He needs, what is very important, to know the importance of being kover itim Torah. He should have fixed times for learning. He should know how to daven properly. We want to train every pupil that for whatever field he will take in life, he will have the necessary abilities, the necessary knowledge to know how to fulfill his task. במערכת השיעורים קיימת מחלקה לתלמידים מחוץ לארץ. הם מגיעים לישיבה מכל קצוות העולם היהודי לתקופה של לפחות שנה. אחרי 46 שנה, שבהן כיהן הרב שלמה זלמן אוירבך כראש הישיבה, הלך הוא לעולמו. בצוואתו הוא ביקש במפורש שעל מצבתו תיכתב אך זאת, מעודו הרביץ תורה לרבים והעמיד תלמידים בישיבת כל תורה. תפארתה של ישיבת כל תורה היא על תלמידיה בעבר, בהווה ובעתיד, והיא מתחייבת להמשיך בדרכם של ראשי הישיבה הנערצים שלה.